לעזרה לפני שוכן מעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים أنا شعيش مخايودعي إسرائيل نئماني إخادنا يتسدك بلا نبوش تبني שיהיה שמח וברך חסד חודשיך ורם ונשים עד שיהיה שמח וברך חסד חודשיך ורם ונשים עד נו, שיין פה הכותל? אבנים יפות פה מאוד. מנחה, רוצה מנחה צנטר. מנחה? אתה יודע, זה כל כך מרגש אותי שאתה מבקש ממני מנחה. פשוט, אתה יודע, הביחד הזה, זה שאתה צריך אותי ואני צריך אתכם בשביל הביחד, זה פשוט מרגש אותי, אתה יודע? זה מזכיר לי דבר נהדר בהונגריה. תראה, כשאני הייתי ילד קטן בהונגריה, אני זוכר איך אמא שלי הייתה לוקחת מרמלדה ומחלקת אותו חתיכות ושמה אותו על השולחן. אנחנו כל הילדים היינו ביחד מסביב לשולחן, רק מחכים שיהיה אפשר להתחיל לאכול. אתה יודע, זה הביחד הזה שמסביב לשולחן, זה היה פשוט נהדר, אתה יודע. אני עד עכשיו... מנחה, אתה רוצה מנחה? מצווה גדולה, כן. אין בעיה, כן, אני... טוב, פה, כן. אני רוצה לסתכל לך, היינו עוד רגע, זה שם. היינו אוכלים את המרמלדה, והייתי מתרגש. אני מתרגש, אפשר חיבוק? חיבוק קטן, אני מתרגש כל כך. תודה רבה לך. המוזיקאים צריכים איזה התנחתה. אמרתי לספר איזו אנקדוטה נאה שמענו בבית הכנסת מפי כבוד הרב. אדם, כך כתוב, צריך לפשפש במעשיו. אף פעם לא להחזיק מעצמו צדיק גדול. תמיד לבדוק, לחפש, להסתכל טוב טוב. כתוב, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. זה כמו בפסח. בפסח האדם מנער את השטיחים שלו, שואב את האבק, מחפש חמץ בכל פינה, בכל סדק, אולי שכח משהו. בפסח אנחנו מחפשים את החמץ בכל הבית. ביום כיפור אנחנו מחפשים עבירות בימים של השנה שחלפה. בפסח אנחנו בודקים את החמץ לאור הנר בלילה, וכיפור, בחודש הרחמים והסליחות לקראת כיפור, אנחנו קמים באמצע הלילה לומר סליחות. בפסח הפכנו לעם, אבל ביום כיפור
אנחנו הופכים כל שנה לבני אדם. בפסח אנחנו אוכלים לחמניה, לחם עוני. ביום כיפור אנחנו אוכלים את לחם העוני האמיתי, את הלב שלנו. תודה רבה. תודה רבה גם לכם, באמת.